יש פה 10 אווירונים בערך. חלק מהם זה מטוסי האגור, שהם מטוסי סיור של חיל האוויר הישראלי, שרכשנו מעודפים של חיל האוויר, ובעצם זה היה הבסיס להתחלה של כל האוסף לפני שנה. את המיג 23 בעצם הבאנו בהחלפה עם אחד מהאווירים. תגיד, אני מכירה אנשים שאוספים בולים, אוספים שעונים, מה מביא אדם להתחיל לאסוף מטוסים? אני הייתי טייס בחיל האוויר, והעניינים המבצעיים וענייני ההפעלה והניהול עניינו אותי הרבה יותר מאשר ההיסטוריה. ובערך לפני שנה, כשהגעתי לגיל מסוים שבו אתה פתאום מתחיל להסתכל על דברים בראייה קצת יותר רחבה. רוצה לדעת מאיפה הדברים התחילו, ועד כדי שהגעתי לתעופה בעצם ממש בשנה וחצי, דרך מטוסים ל-1912 ו-1919, ובדרך אלינו יש עוד מטוס משנת 1929 שהוא בטוח יטוס לישראל, להבדיל מההיינמן הקטן שפה, שאני רק מקווה שיטוס בישראל. אתה אומר שיהיה אפשר לטוס בהם אחרי שאתם מרכיבים אותם? זה בטיחותי העניין הזה? אם זה לא יהיה בטיחותי או לא נחשוב שזה בטיחותי, אז גם לא נבקש מהרשויות להשאיר נועם? אותנו וגם לא נטיס אותנו. אנחנו משתדלים לעשות רק מה שאנחנו חושבים. נעים לך? אוקיי, נאחל לכם בזה הצלחה. זה לא הייחודי היחיד מהצמיחה שלנו. יש גם צמיחה חדשה, צמיחת צילון. צמיחת צילון, להבדיל מצמיחה חופשית רגילה, שמתבצעת בגובה של 12,000 רגל, של 4 קילומטר בערך. היא מתבצעת מגובה רב. בעצם כל מי שצומח, מעל גובה 12,000 רגל, מתחבר לצמיחה של חמצן. ושל חמצן עד לגובה של 16 או 17,000 רגל, ב5 קילומטר. נועם? כמה זמן משייטים באוויר? טעים! בעצם הנפילה החופשית עד פתיחת המצנח היא פי 2 מצניחה חופשית רגילה, זה יוצא לכם וחצי, שזה חופשית, שזה פשוט חוויה של... מה? טוב, אני לא בטוחה שאני הראשונה... תיאבון אבא.